לא הצליחו לעבור את אחוז החסימה. כלומר, היינו במובן הזה בחברה טובה, זו חברה לא טובה, במובן הזה שכאמור לא היה קשב למי שלא, המסר המרכזי שלהם היה כן ביבי או לא ביבי. אז במובן הזה, זו טרגדיה של החברה הישראלית בעיניי. האם בסופו של דבר היה פה גם מסר שנשאר בעקבות הכישלון הזה, שאין מקום למפלגה חברתית, שמנהיגות נשית זה לא שם הסיפור? אני חושבת שכן, אבל בתוך מערך דברים פוליטי, שזה היה כמעט בלתי אפשרי להצליח בו, להעביר מסרים.